ברור שלא, אולי. אני רוצה להזמין לבמה. את השליח. השליח של המשיח כאן. תודה. שבת שלום ברבי. מה שידון. רגע. כן, תרגיש. תרגישו אתם, חברים, תרגישו רגע. רגע. שבת סמך. זהו, משכתי קצת זמן. זה אמיתי וזה קורה בברבי. אוקיי, הגלת בן 30, יש לו חוב גבוה, עדיין לא אחת בשביל לסבוע, הוא מחפש איזה עניין, לא יודע, סתם משפט, אולי גם מאה שנחמד, נקרק יער. עוד לא בחר מקצוע, הראש שלו סלט, עברות בחריצים של הספה, כמו נודד בין חברים ואוכל סיני, לשיחות עם דוד הסיני, זה מעט הבת בינתיים, זה נקרא יור סיגריה בן הזוז, אומר המשיח, מכאן זה רק לפלוז, עולה, עולה הבא, ימים עבים לבח, הוא ממתין למהפך, טלוויזיה מרישה, מתישה את המסע, והמסך הזה מלא באנשים שכבר הצליחו להגשים, תמיד הייתי, הם מרגישים כולם, שלושים, כן! חלומות שמלמדים אותך משנות ה-90. כן, הלב מושך כמו העיניים מול מטוח רוסי. על מה אפשר לוותר, על מה נשאר להשאיר. היי, וכמו שקאט עושה רפק, ככה מועדון של שבק, אתה לא מר ביטחון עצמי, יש פה מאבק, שישרים שותים את הארנק, אז שהיא ניגשת עד אלפק, ולמרות שהיא ביקשה, המציא, יום הקרח לא, אתה מחיא, עד שזה מצמין, עד שזה נמאס, אז שמשהו נתפס, אולי הפעם זה אומן, הרי לך אין גרוש, ואלה אין סטאטי, ולא ממש כי למרות שהיא ידעה, כנראה שתשכבו, וכנראה פגע, כנראה שזה אתה, והאקסיות, זה עוד סיפור נשים, פחות החבר'ה זה ירשים. אני אתו לו, אני תכף 50 או 30. כן, אין חלומות שתלמים אותך משנות ה-90. וסתם עבר ושם גבוה עליהם עם הדור הנושי. על מה אפשר לבצר, על מה אפשר להרשים. אז איך אתם מרגישים, אה? טוב, 30 יום. אמא אומרת בירו, אתה מה שנותן מידה הריבה, סוף אחרון השגישה, פחות מידה נסה להירגע, אבל החיים קופצים עליי, אני מחזיק אותם קרוב, לא חושב רחוק מדי, הייתי צריך להיות ציפור, רק נשיר שירים, נולדתי בן אדם, במה יהיה איתי, צריך לעשות מזומנים כמו שכולם עושים, אבל כמו שחזמות שחור שכנים רואים אותי מוכים, חי כברירה, איך למשטרה, הולך לעבודה, עבודה כשמולדים למדבר, זה כל כך בצורות אישה, אני אומר לנשמה, I love you. תמיד נעים להיות שורר חיים, מסתובב במציאות כמו מקטוחי דרכים ברחוב, תמיד קוראים חרוזים בהם, אני מרגיש את זה בלב, רוק ארבעים. אותם הבילונות והשטיחים, וכמה דיסקים מהניינטיז, רובם של שבת. חושבים על פיצוחים, אבא אומר שככה תור, הוא יהרוס לך ארוחה, יעזור אותי מחור. לא נעים לו להציג, אתה שולף את התמונות, תראה אם אתה פה מצחיק. זיכרונות אתה אומר, וזה עוד שלך לזוז, והחיים קצרים מדי בשביל לחזור עכשיו. אתה יוצא מהמקלט, אבל מה עושים מכאן? לפעמים צריך ללכת גם שלא. כשהבוקר שוב עולה אתה מתחיל להתאקלם, עד שיגיע עוד משבר. יש לפחות עשור שקר. ויש הרבה מה להרוס, הרבה מה להגשים. יאללה ברבי, קום מהקרשים, רוק 30. ו... קום. איפה הם אנשים? כן, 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 התחלנו, שמלמדים אותך משנות ה-90, והם קוראים, אתם קוראים, אתם קושבים את הלוח, העיניים מול מדור הראשי, על מה אפשר לבטא, כמה נשאר להגשים, עוד פעם אחת, חברים, בוא, שלושים, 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 בוא,